שבע. כל הכבוד, בראבו, בראבו, בראבו. רונית. כן. רונית, תקשיבי, אני חייבת ללכת. מה, אבל... בוריטו. מה? בוריטו. מה זה בוריטו? ועכשיו נרקוד על סוס. וואו! ועכשיו נרקוד על סוס אחריי, ככה. ושם? לצד הזה, יא, או יא! ולחזור בחזרה. ומי יכול לעשות ככה? ורדדות. יא, גוד! ורי גוד! ולמטה? אני מרי לא קבור, זה למעלה, יש לי כך חוקת עדו, זה עכשיו להסתובב, כמו הסביבון, ככה, יש לי כך חוקת עדו, לא טוב, נתקב על סוס, יאה, ועוד פעם ככה, ready to go, ready to go, ready to go, חוקת עדו, ועכשיו נעשה ככה. יא, very good, very good. ריי, ושי מוב. וואו! אני חושבת, אתם כולכם התקדמתם. תודה רבה, אני מחזיר לי את הפרופון. אתם יכולים להיות מודדות. כן. או, מה שיוצא, אני מרוצה. אוקיי. אוקיי. בבקשה. רגע, וואי. בבקשה. קחי. נעשה על הוידאו ואחר כך... רגע, בואו נראה. בואי. יפה. אז ככה, את אמרת את מחפשת סביבון. כן. אני שואלת אללה איפה הסביבון שלך. לכי לאמא. אללה. בואי. איך ההצגה? תגידי, יפה, יפה. איפה הסביבון של רונית הרקדנית? מדבר, אללה מדבר אלינו. רונית, אללה אומר שהסביבון שלך ממש קרוב. את עכשיו צריכה ללכת קצת ברגל. את רואה שמה מעבר למדבר יש שמה ים ובתי מלון. את ריקודים
עוד ככה. את רק תגיד. שירה, שירה. אז בוא נראה אותך. מה זה? את בהצגה? אתם גם על הרקדנים? אתם יודעים לרקוד? תגע. מה את אומרת? אז קדימה, לשים על הרגליים. למי? את יכולה להגיע את חבר שלי. מי זה חבר שלך? וואו, חבר שלי. הצגה. כן? טוב. כן, אתם רואים שנספור עד עשר עוד פעם? טוב. אבל אתם תעזרו לי. תשמעו, זה כבר ממש כבר מאוחר, ואני לא מוצאת את הסביבות שלי. אני לא אזכה בתחרות, וחבל שאני לא אזכה. אני מגיעה כל שנה לזכות. מה זה? אתם יכולים לעזור לי? מי זה? אחת. מי זה? שלוש. מי? מי זה? שבע. מי זה? עכשיו ליד החבר. זה היה נראה לכם שהגעה עכשיו. זה לא בסין. זה היה ליפן. מי זה? חבר שלך? כן. מי זה? לא, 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 רונית, אנה פאטמה, יא חביבתי, הגעת עכשיו למצרים. מצרים, בטח למצרים. את באת לחפלה? לא, באתי לחפש סביבון שלי. מה זה? שועדה.
סביבון, זה כזה, סביבון, שמעת על זה? איך ההצגה? אני פשוט חייבת סביבון. מי זה היה ילד הזה? תקשיבי, בואי נרקוד, נשמח. אחר כך אני אחפש לך את הסביבון שלך. כן. מילה שלי. אבל הילדים פה גם ירקדו איתנו. בטח שירקדו. בואו נראה אתכם קמים על הרגליים. יאללה, יאללה. צלם אותו. רגע דיו. באמת? לא, מי יכול לרקוד? בואו נראה אתכם, תראה לי שאתם יודעים. בואו, בואו, בואו. בואו לפה, תעמי פה. קדימה, יאללה. יאללה, בואי, בואי, גם את. אז אוקיי, ממש יפה. אתם יכולים ללמד אותי? יאללה, לרקוד! תרקדי גם את, רונית, אמרתי שאת
תראי לי איפה אהוד. תראי לי איפה אהוד. איפה אהוד? איפה אהוד? איפה הוא הלך? קחי אותי לאהוד. את לא יודעת איפה אהוד? את הכל? הכנו סופגניות וטעם שוקולד.
זה טלי חינה, כל הכבוד. תודה. זה קנינו וזה הכנו בבית. אוקיי. יאללה, עכשיו, שירה, אנחנו נתפלל ונדניק שתי נרות חנוכה הראשונות. הראשונים. ברוך אתה, אדוני! אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו, להדליק נר של חנוכה. אמן. עכשיו שירה תתפלל. נו, תתפללי. ברוך. תתפללי. אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו מצוותיו, להדליק נר של חנוכה. אמן. עכשיו יאללה, תחזיקי שאני אדליק את הנר. תמשיכי לצלם. את מסתירה. היום נדליק נר ראשון של חנוכה. זה השמש. תוציא את הידיים שלה משם. תראו את השמש, תדליק את השמש. שירה, זה לא משחק. איך מדליקים את השמש? נו, תדליק. יופי. יופי. זהו? כן. הנרות הללו שאנו מדליקים על הניסים ועל הנפלאות ועל התשורות בזמן הזה. יאללה, עכשיו לשתות את ה... לשתות. יאללה, לאכול, לאכול את הסופגניות, לאכול סופגניות ולשתות. יאללה, מזל טוב. שנה הבאה? אריאל! ב? מה קרה? מה קרה? שקט, די, זהו, הדלקנו. יופי, יופי. שנה הבאה, איפה אנחנו? בעזרת השם, בבית משלנו. אמן. אמן. בקנדה. כן.